אנשים רוצים להילחם. אני לא רואה אנשים, הורים של אנשים בוגרים, ששולחים את הילדים שלהם בעוד כמה שנים להילחם, כשהם יודעים שאף אחד לא דואג שהם יחזרו הביתה. אנשים זרוקים במנהרות, 101 אנשים שלנו, ואף אחד לא עושה כלום כדי להחזיר אותם. אם זה יימשך ככה, כולם יוצאו פה 21 ולא ירצו לשרת בצבא. Yeah.